בילוקס, האם אתה מודאג ממה שרוברט לבנדובסקי אמר עליך לקראת המפגש נגד ביירן מינכן? רוברט לבנדובסקי? מה הוא אמר עליי בדיוק? Wir freuen uns sehr auf das Spiel für morgen und klar, dass ein Spiel in solcher Stadt wie LA, das ist immer was Neues, was Gutes und wie ich habe gesagt, wir freuen uns sehr, dass wir können hier sein und auch zu trainieren oder zu spielen. מה, לא הבנתי, מה, הוא לא צפה בפרק הראשון? מה, הוא לא ראה איזה שוער אנחנו הבאנו בפרק הראשון הזה של הקריירה עם דורטמונד? הוא חושב שהוא סתם יכול לבעוט היום לשער ולהבקיע? הוא לא ראה את מי הבאנו, את פאקינג מנואל נויר? רוברט, זה כבר לא משחק ילדים. יש לנו בשער את נויר, יש לנו את הלנד, יש לך עכשיו תחרות, אוקיי? הבונדסליגה אומנם הייתה ליגה די חלשה, אבל עכשיו אליאור בילוקס פה. ואתה, רוברט, לא עומד לדרוך יותר באצטדיון שלנו בלי הרשות שלי. אתה מבין את זה? ואני רוצה שכולכם תקשיבו, אוקיי? הקבוצה הטובה ביותר בסוף תנצח. בסוף הקבוצה הטובה ביותר היא זאת שתנצח. וזאת תהיה השנה של בורוסיה דורטמונד. נגמר כל העידן של ביירן מינכן ורק ביירן מינכן ורק ביירן מינכן, ופתאום בחצי עונה פתאום בא לך איזה רדבול לייפציג. היום נכנס לליגה הקבוצה בשם בורוסיה דורטמונד. אני חושב שכבר שכחתם למה אנחנו מסוגלים, אני מבין. תודה רבה לכם. אז שלום לכולם, ברוכים הבאים לפרק מספר 2 של הקריירה שלנו עם בורוסיה דורטמונד. חבר'ה, ברוכים הבאים לעוד פרק. אני שמח מאוד שהגעתם לפרק הזה. אז אם הגעתם לפרק הזה, פרגנו כאן בלייק, כי עומד להיות לנו פרק פגז, פרק עם המון החתמות. יש לנו את חלון העברות בפרק הזה, זה עומד להיות פרק נורא לא חשוב, אני צריך שאתם תהיו איתי. ולפני שאני מתחיל, תודה, באמת, פשוט תודה. תודה על כל התמיכה שלכם. תודה שאתם אוהבים את הפרקים האלה. תודה על כל התמיכה שלכם. תודה רבה על הרשומים. תודה רבה על הלייקים. פשוט תודה. מוצ'ס גרסיאס. אז חבר'ה, אם אתם אוהבים את הפרקים האלה, אל תשכחו לפרגן כאן בלייק. בואו נגיע למטרה שלנו. כמו שבכל פרק אנחנו מגיעים, יש לנו מטרה חדשה, 7,000 לייקים. ברגע שמגיעים ל7,000 לייקים, הפרק הבא יעלה. ומי שעדיין לא נרשם לערוץ, חבר'ה, אנחנו נורא קרובים ל80,000 רשומים. 80,000 רשומים זה עוד רגע אצלנו, אז תירשמו לערוץ בכפתור האדום, כאן למטה תהפכו אותה לאפור, תפעילו את הפעמון, ובואו נתחיל. יש לנו היום פרק נורא חשוב, צריך להחתים היום שחקנים. אז ככה, למי שלא ראה בפרק הקודם, לכו לצפות בפרק הקודם, ורק אחרי זה תגיעו לחלק הזה של הסרטון. זאת הקבוצה שכרגע נמצאת לרשותנו. הבאנו את מנואל נויר בשער שיעמוד לנו למהלך העונה הזאת. יש לנו תקציב של 100 מיליון שנוכל לבזבז על שחקנים. כמובן עדיין יש לנו עוד הרבה שחקנים למכור. יש לנו את הזארד למכור, יש לנו את מאץ הומלס שאנחנו צריכים להחליף כדי להביא בלם אחר במקומו. יש לנו המון עבודה. וגם בפרק הזה יש לנו מפגש נגד ביירן מינכן, חבר'ה. יש לנו את הסופר קאפ, גביע, כי יש לנו תואר ראשון העונה לזכות, אז אנחנו חייבים לנצח במשחק הזה. טוב, אז כמו שאתם יודעים, אנחנו חייבים לשפר לנו את ההגנה בדחיפות, ואחד השחקנים שאני רוצה להביא לקבוצה יהיה אחד מהבלמים האלה, או רפאל ורן, או קימפמבה, או סרחיו רמוס. עכשיו, אחד מהשחקנים האלה עומד לבוא במקום מאץ הומלס. אז בואו ננסה להיכנס למשא ומתן על רפאל ורן, נעשה עסקת טרייד, נביא להם את הומלס וקצת כסף. בואו נראה כמה אפשר להביא את ורן. קדימה, הנה אני נכנס לפגישת עסקים ביחד עם הקבוצה שלי לשעבר, עם הקבוצה שאיתה עשיתי היסטוריה, הנה המחליף שלי, סולשר. היידה, מנצ'סטר יונייטד. בואו נראה מה אפשר לעשות איתם. בואו נציע להם את מאץ הומלס, אוקיי? מאץ הומלס, ובואו נביא להם עוד 35 מיליון, כן? 35 מיליון תמורת רפאל ורן. אנחנו נשאר עם 64 מיליון, ככה שזה מוציא אותנו בעמדה טובה. בואו נראה מה הם אומרים על זה. אז הם אומרים לי שהם כן מעוניינים במאץ הומלס, אבל הם רוצים 65 מיליון נוספים ביחד עם מאץ הומלס. אני לדעתי כמובן לא עומד להסכים לזה. אני מוכן להוסיף לכם עוד 10 מיליון, 45 מיליון פלוס 5% מהמחירה. קדימה, בואו נראה האם הם יסכימו להצעה הזאתי. בואו נראה האם זה אפשרי. לא, הם עדיין לא עומדים, הם לא רוצים. וואי, מנצ'סטר יונייטד נהיו קשים, אוקיי, אז מה נציע להם? רוצים 65 מיליון. לא, אחי, זה לא המחיר, זה לא עובד ככה. 50 מיליון מקסימום, זהו. 50 מיליון פלוס מאץ הומלס, זה הכל. מה אתם אומרים, מנצ'סטר יונייטד? הם אומרים, הופה, איך הם עושים ככה? לוחצים ידיים, מעולה. יש לנו את רפאל ורן. איך אני אוהב להתחיל את הפרק עם מחתמות חדשות, איך אני אוהב את זה. יופי. הנה רפאל ורן, ברוך הבא ורן. שב לך, תתפנק. טוב, ורן רוצה להיות שחקן הכרחי בקבוצה ומשמעותי, זה בהחלט מה שהוא עומד להיות. מה זה העוגות האלה?
הוא רוצה חוזה ל3 שנים, אין בעיה, אני בעד זה, אין לי בעיה. אוקיי, בוא נראה מה מבחינת תנאי השכר, מה הוא רוצה. הוא רוצה 96,000 לשבוע, בונוס כניסה של 860,000, וכל 5 משחקים שהוא שומר על שער נקי, בונוס של 630,000. בוא נעשה כל 10 משחקים שאתה תעשה, אני אתן לך את המשכורת, אני אתן לך את הבונוס כניסה, אבל כל 10 משחקים תקבל בונוס של 630,000. מה אתם אומרים? כן, מעולה, מעולה, אפשר ללחוץ ידיים. הנה החתמה ראשונה. מעולה. יש לנו שחקן שני בקבוצה, וזה רפאל ורן. בוא נשים אותו בקבוצה. הנה ורן נכנס במקום הומלס. זאת ההגנה שלנו כרגע. אני מאוד מאוד מרוצה מזה. מעניין אותי כמה כסף נשאר לנו בקבוצה. נשאר לנו עוד 48 מיליון ו104,000 בווייג' בדג'ט. זה קצת מטריד אותי, אוקיי? אנחנו צריכים להתחיל למכור עוד שחקנים, ממש למכור עוד שחקנים. בוא נעביר את הימים, נראה אולי אנחנו נוכל לקבל כמה הצעות מעניינות. אופה, קיבלנו הצעה על תומאס מונייר, 9.5 מיליון מארסנל. אנחנו יכולים למכור אותו במקסימום ב-11 מיליון, אז בואו ננסה כמובן להיכנס איתם למשא ומתן על תומאס מונייר. בואו נציע עליו 11.5 מיליון, אתם יודעים, כמובן כי אני יהודי, צריך להיכנס איתם למשא ומתן. הם רוצים 10.5 מיליון. 10.5 מיליון זה כבר מיליון יותר, אני אין לי בעיה, ממש אין לי בעיה, אני אסכים לזה. תומאס מונייר יכול לעזוב תמורת 10.5 מיליון, שחקן בין 29, 77 אוברול, מעולה. ועכשיו קיבלנו הצעה על מנואל אקנג'י, הבלם שלנו, 15.3 מיליון פלוס דניאל וס. האמת שאני לא מעוניין למכור את מנואל אקנג'י, אז אני אעשה לזה ריג'קט אופר להצעה של ולנסיה. הופה, הנה פצצה הופלה. קיבלנו הצעה על אקסל ויצל ממנצ'סטר סיטי, הם רוצים עליו 21 מיליון. 21 מיליון תמורת אקסל ויצל. מעניין מאוד. 21 מיליון על אקסל ויצל, שחקן בן 32. האמת שאני לא כזה לחוץ למכור את אקסל ויצל, אבל כן מעניין אותי להביא שחקן שיש למנצ'סטר סיטי שאני מאוד רוצה. אני אראה לכם אותו עכשיו. ולמי שיכול לנחש, הוא כבר שיחק בבורוסיה דורטמונד בעבר, זה גונדוגן. 85 אוברול. בואו נראה האם הם יזרמו איתנו על ההצעה הזאת. בואו נראה, 23 מיליון פלוס אקסל ויצל. נראה לי עשיתי את זה נכון? רגע, נראה לי טעיתי, אתם יודעים, נראה לי טעיתי במה שעשיתי. נראה לי ביקשתי על גונדוגן 21 מיליון. טוב, הם לא רוצים, הם לא מעוניינים, אולי טעיתי, אולי לא. הנה עכשיו קיבלנו הודעה שההצעה על תומאס מונייר נדחתה. לא יודע למה, אבל הם פשוט לא רוצים את 10 מיליון על תומאס מונייר. וקיבלנו גם הצעה על דהוד מבנפיקה. 21 מיליון, וואו. 21 מיליון, וזה מראה לנו שאנחנו יכולים למכור את דהוד עד 26 מיליון. קודם כל קיבלנו הצעה מאוד מאוד יפה. בואו ניכנס אותה למשא ומתן, ננסה להשיג כמה שיותר כסף, כי כל מיליון פה הוא חשוב, במיוחד בבורוסיה דורטמונד. האמת ש21 מיליון זה די הרבה. בשביל שחקן 79 אוברול זה די יפה, אבל אני כמובן כמו יהודי מדהים ירצה על דהוד 25 מיליון. 25 מיליון, מה אתם אומרים בנפיקה? יש לנו עסקה? הם רוצים 21,600. לא, נו מה, תעבדו איתי קצת. בואו נעשה 25 מיליון עגול. 25 מיליון עגול, מה אתם אומרים? הם עדיין רוצים על דהוד 21,600, אני לא מבסוט מזה. בואו נעשה 24,600. 24 מיליון 600. חבר'ה, תנו לי עוד 3 מיליון. לא, הם אומרים לא. טוב, לא צריך. אתם רוצים שחקן של בורוסיה דורטמונד בשם דהוד? שלמו עליו 24 מיליון. מה זה הבולשיט האלה? מה? תן לי מהמשרד, אפילו אל תשתה קפה. איזה קטע? בעצם ההצעה על תומאס מונייר כן עברה. לא הבנתי, אז מה, הם כתבו לי מקודם שלא. טוב, לא משנה. קיבלנו עכשיו עוד הצעה על אקסל ויצל. 21 מיליון על אקסל ויצל. מעניין מאוד. מה, אני רוצה למכור את אקסל ויצל או לא? אני לא יודע. טוב, בוא נראה מה אנחנו עושים עם אייקס. בוא ניכנס אותם למשא ומתן. וואי, יש המון משא ומתן בפרק הזה. מה זה הדבר? זה כבר כואב לי הראש. טוב, יודעים מה? אני אציע עליו 23 מיליון, כי זה המקסימום שאני יכול לקבל עליו, ונשחרר את ויצל בן 32, נביא שחקן אחר במקומו. בוא נראה מה הם אומרים על זה. לא, הם רוצים 21 מיליון עליו. אייקס, אל תהיו לי יהודים, למרות שאתם יהודים ממש. 22.5 מיליון על אקסל ויצל, מה אתם אומרים? הם עדיין רוצים 21 מיליון עליו. לא, יאללה ביי. יאללה, לך. אירנה, אל תביא לו קפה. אירנה, אל תעזי אפילו להביא לו קפה. גם אל תפתחי לו את הדלת ביציאה. טוב, יש לנו 60 מיליון לעבוד איתו, ואנחנו חייבים רייטבק. אנחנו חייבים מגן ימין בדחיפות. אין לנו מגן ימין, ומי האופציות שלנו? זה מוקיילה ודניאל קרבחל. 85 אוברול. או מוקיילה. בוא ננסה עוד פעם להשיג את מוקיילה. בוא נציע על מוקיילה 30 מיליון. 30 מיליון על מוקיילה, מחיר התחלתי, רק תגידו לי לאן אנחנו הולכים. 30 מיליון זה הצעה טובה, לא? הם אומרים אין בעיה, אבל הם רוצים 19 מיליון פלוס מלן. מה?
סע, שום דבר, לא רוצה להביא לכם את מלן, עזבו אותי את מלן, אתה רוצה 30 מיליון עליו או לא? 30 מיליון על מוקיאלה, מה אתה אומר? 30 מיליון, מביא לך הצעה, 30 מיליון מזומן במזוודה, מה אתה אומר? הם רוצים 41 מיליון על מוקיאלה, לא. אני אומר בוא נביא להם בלם בן 17, פלוס 32 מיליון, יאללה, מה אתה אומר? יש לנו עסקה? לא, הם אפילו לא רוצים אפילו את השחקן הזה. טוב, הם רוצים עליו 41 מיליון, בוא נציע לך 35 מיליון 900, מה אתם אומרים? יש עסקה? כן, יש עסקה, יש לנו רייטבק, יש לנו מגן ימין חדש, איזה כיף, איזה יופי. אהלן מוקיאלה, מה נשמע? מוקיאלה יהיה שחקן רושל בקבוצה. מוקיאלה, אני רוצה שתחתום ל4 שנים, אין בעיה, הם מסכימים, אחלה, מעולה, ללא סעיף יציאה. לא, הם בעצם כן רוצים סעיף יציאה של 65 מיליון, נראה לך? אח שלי, אם מישהו רוצה לקחת אותך ממני, 105 מיליון הוא יצטרך לשלם. לא, הם רוצים ריליס קוז של 65 מיליון. נראה לך אני עומד להשקיע עליך כל כך הרבה זמן, ואתה עומד ללכת לי ב-65 מיליון? ממש לא. 95 מיליון זה המקסימום. לא, הם רוצים 65 מיליון. אל תפיל לי את העסקה הזאת על ריליס קוז. 90 מיליון, אני עומד להשקיע בך, אתה עומד להיות שחקן הכרחי אצלי. לא, הם עדיין רוצים 60... אוקיי, בוא נעשה ללא סעיף יציאה. יופי, הנה, הם מסכימים ללא סעיף יציאה. מעולה. ללא סעיף יציאה כמו שצריך. אז אתה תקבל בבורוסיה דורטמונד 50 מיליון לשבוע, ואתה תקבל בונוס כניסה של 550,000. מה אתה אומר? 550,000 פלוס 50,000 לשבוע, שחקן צעיר, מה אתה אומר? כן, הם מסכימים. הלאה, אנחנו יכולים ללחוץ ידיים, מעולה. בואו, מעולה, אפשר למחוא כפיים. מוקיאלה, ברוך הבא לקבוצה שלנו. מה הרייטינג שלך, מוקיאלה? 81, יופי, מעולה. יש לנו הגנה, יש לבורוסיה דורטמונד הגנה. מה שנשאר לנו זה שחקן בקישור, עוד אחד, וחלוץ. זה מה שאנחנו צריכים להביא. כמה כסף נשאר לנו? בוא נראה. 23 מיליון. אוי ואבוי. הופה, ועוד הפעם קיבלנו הצעה על דהוד. וואו, דהוד ממש מבוקש בקרב הקבוצות באירופה. הציעו עליו אייקס 21 מיליון 600, ואני יכול למכור אותו עד 26 מיליון. לעשות עוד 5 מיליון עליו, זה משהו שאני מאוד רוצה. דהוד, בואו נראה, בואו ניכנס למשא ומתן הזה, בואו נראה מה הם רוצים, האם הם יסכימו. אתה רוצה דהוד, תשלם עליו 25 מיליון 600. זה ההצעה. מה אתה אומר? לא, הם רוצים 21 מיליון 600. יאללה, אייקס, אל תשגעו אותי. כל פעם אתם באים לי עם הבן אדם הקרח הזה, כל הזמן יושב לי ומחמם לי את הספה ומבזבז לי זמן. אני לא מבין. אירנה, אל תכיני לו קפה בבקשה. הופה, הגענו למשחק המרכזי שלנו, לפרק של היום, בורוסיה דורטמונד נגד FC ביירן מינכן. זה יהיה מאוד מעניין. טוב, תראו, היה לי תקלה, דיברתי איזה 2 דקות לפני המשחק נגד ביירן מינכן, שכחתי פשוט להקליט, אז אני אדבר על זה עכשיו, אוקיי? הנה אנחנו נכנסים למשחק שלנו נגד ביירן מינכן, הנה, תראו את אמרה צ'אן מתחמם לו, איזה יופי, תראו את הקהל שלנו בבורוסיה דורטמונד. אני מראה לכם את ההרכב שלנו הוא אותו ההרכב החזק ביותר שלנו, עם הלנד ומלן למעלה, מתחתם יהיה רויס, אמרה צ'אן, ויצל, בלינגהם שיחזיקו לנו את הקישור, וכמובן ההגנה החדשה שלנו עם מוקיאלה, עם הקנג'י, עם רפאל ורן, עם גררו, וכמובן נויר בשער. אנחנו חייבים לעבוד על המחליפים שלנו. יש לנו רק את ריינה שהוא שחקן בן 19 עם פוטנציאל אדיר, טורגן הזארד ודהוד במחליפים. זה ה3 חילופים היחידים שיש לנו, אנחנו נצטרך לעבוד על זה, זה המטרה שלנו. יש לנו הרבה עבודה, יש לנו עוד הרבה עבודה בחלון העברות של הקיץ הזה ושל החורף. ועכשיו המשחק המרכזי שלנו, הסופר קאפ של בורוסיה דורטמונד נגד FC ביירן מינכן. גביע הראשון שלנו בגרמניה, אוקיי? הנה השחקנים עולים, תראו איזה יופי, הנה הגביע הזה, אותו בא לי. יאללה, אנחנו יכולים להיכנס למשחק הזה. ביירן מינכן, רמה של לג'נדרי נגד בורוסיה דורטמונד. זה יהיה משחק שנורא חשוב לנו לנצח בתור קבוצה, להתחיל את העונה הזאת על רגל ימין עם תואר ראשון בידיים. קדימה. הנה רויס שולח את הלנד. הנה הלנד מקפיץ את הכדור הזה למלן. 5 דקות ואנחנו כבר מובילים ב-1-0 עם שיתוף פעולה מדהים בין שתי החלוצים שלנו. כן, ככה אני רוצה לראות אתכם בורוסיה דורטמונד. אני אוהב את זה שאתם מתחילים לי את המשחקים האלה על הדקות הראשונות, דקה 50 וכבר גול. איזה גול יפה, איזה טכנולוגיה. 1-0 בורוסיה דורטמונד נגד ביירן מינכן. כשאני אמרתי שבורוסיה דורטמונד תהיה הקבוצה הטובה ביותר בגרמניה, אני התכוונתי לזה. A few moments later. יאללה, קדימה, בוא נוציא מתפרצת. לא ככה, ויצל, לא ככה. אל תביא לי אותם למתפרץ. אוי, לא, הנה לבנדובסקי. מול נויר? מה זה נויר? נו, מה? עוד פעם לבנדובסקי. נו, מאמין. אתה...
הנה, תראו איך הוא חוגג מולנו. תראו, אין לו בושה, איך הוא חוגג מול כל הקהל של דורטמונד. אנחנו בנינו אותך. יאללה שלי, 1-1, אני לא מאמין. הלנד, הנה הלנד, בועט שוט, יאללה. לא, הנה גנברי נגד ורן, ורן סוגר אותו יפה, מעולה ורן, מעולה. טוב, איזה שליחה להלנד. הנה הלנד. מה קרה פה? מה יש לך, הלנד? מה אתה בועט בעמוד? הנה מלן. הלנד! איזה פרגון יפה. הלנד חייב להיכנס לקצב הזה, חייב להפקיע גולים, בגלל זה אני רציתי לתת את הגול הזה להלנד. יופי, אני מאושר. טוב, מחצית. אני די מרוצה מהקבוצה שלי, אם לא מראה את האמת. אני די מרוצה מההגנה שלי, מהקבוצה שלי. אני מאוד מרוצה, יופי. אפשר להיות שמחים. יאללה, קדימה. מחצית שנייה, בואו נשמור על היתרון הזה. הנה הלנד! אי אפשר לעצור את ארלינג הלנד. אין, זה לא אפשרי, חבר'ה. לא אפשרי לעצור את ארלינג פאקינג הלנד, אוקיי? כשהוא עם הכדור, הוא יכול לבעוט על השוער, והשוער לא, הוא לא יעצור את זה. תראו, הכדור עובר את השוער, אוקיי? השוער פשוט אומר, אני לא יכול לעצור את זה. הלנד עם צמד, אני אוהב את זה. 3-1, התואר בעזרת השם בידיים שלנו. אוי, לא, דייביס. לא. טוב נויר, מעולה נויר, אני אוהב אותך, תאמו נויר. לא, טוב נויר, טוב, איזה זינוק. לא, איזה טעות. טוב נויר, טוב. חבר'ה, נויר, הגיבור שלנו, תראו הוא עוצר את לבנדובסקי. אמרתי לכם, תראו, איזה הצלה. ואני חושב שברשותכם אני אעשה לנו חילוף. אני רוצה להתחיל לשתף יותר שחקנים. אני רוצה להכניס את ריינה, אוקיי? את השחקן בין ה-19 שלנו. במקום מרקו רויס ניתן קצת לצעירים לשחק. למה לא? איך ויצל? לא. טוב, וואי, נויר איש המשחק. יאללה, אני רוצה עוד גול. אני רוצה 4-1. בלינגהם. רואה את הלנד. הנה הלנד. אנחנו מתחילים. מסירה ארוכה אליו, לאמרה צ'אן, לא, אף אחד לא ישים את זה. שופט שרוק, תן לי את התואר הזה. כן, יש לנו תואר בידיים, חבר'ה. יש לנו תואר ראשון בידיים. בורוסיה דורטמונד מנצחת לראשונה את ביירן מינכן העונה. בילוקס לוחץ ידיים למאמן הזה, אין לי מושג איך קוראים לו, של ביירן. תן לנו להרים את התואר הזה, תואר ראשון שלנו העונה. תכלס לא כזה אכפת לי מהתואר הזה, אבל אם להגיד לכם את האמת, מי הקפטן שלנו? נראה לי מרקו רויס, נכון? מרקו רויס. לא, הקפטן שלנו מסתבר זה ויצל. איזה מוזר. טוב, בסדר, אני צריך לשנות את זה שרויס יהיה הקפטן. Pepas llama pa' la sueca, lo tome partida en la discoteca. איזה יופי, תואר ראשון העונה לבורוסיה דורטמונד. כל הכבוד, לשם זה אני באתי, חבר'ה, לזכות בתארים, אוקיי? לזכות בתארים, לשמוח עם הקהל הזה ביחד, להראות לקהל המטורף הזה שיש לבורוסיה דורטמונד שיש על מי לשמוח. 3-1 אנחנו מנצחים נגד ביירן מינכן, מעולה. הופה, עכשיו קיבלנו הצעה מעניינת על טורגן הזארד מריאל מדריד. הם רוצים עליו 30 מיליון, וזה משהו שאני כן רוצה לעשות. 30 מיליון תמורת טורגן פאקינג הזארד. בואו ניכנס איתם למשא ומתן, עוד משא ומתן, הפעם עם ריאל מדריד. וואו, איזה כדור יפה. בואו נציע על טורגן הזארד 37 מיליון. אנצ'לוטי, אתה רוצה את הזארד? אוקיי, אתה רוצה שתי הזארד בקבוצה שלך? תשלם לי עליו 37 מיליון. מה אתה אומר? יש לך כסף. הם רוצים 30 מיליון 700, זה הכי הרבה שהם יכולים לעשות. אוקיי? זה לא מספיק לי, אני יכול למכור אותו בהרבה יותר. יאללה, 35 מיליון 700. מה אתה אומר, אנצ'לוטי? Our final offer is 30 מיליון 700 על טורגן הזארד. ממש לא. בוא ננסה להביא אותו ביותר. 34 מיליון 700. חבר'ה, 34 מיליון 700. מה אתה אומר? לא, הם לא מסכימים. אין בעיה, אנצ'לוטי. אתה לא רוצה? לא צריך. ועוד פעם קיבלנו הצעה על טורגן הזארד, הפעם הצעה מווסטהאם. הם רוצים להביא לנו את סעיד בן רחמה, או איך שלא קוראים לו, פלוס 15 מיליון. האמת שזה לא הצעה שנראית לי לעין, אבל בואו נראה. כמה אנשים רוצים את הזארד? טוב, תראה, אני לא רוצה את השחקן הזה, ממש לא רוצה, אבל אם אתה רוצה את טורגן הזארד, תשלם לי עליו 34 מיליון. מה אתה אומר? 34 מיליון. רוצים או לא? אוי, לא, פאק.
אוי, לא, מכרנו את עזרד ב-34 מיליון. אני לא יודע אם עשיתי טעות או לא, אבל אני חושב ש-34 מיליון לשחקן בין 29 שיהיה השנה, 28, 82 אוברול, אין לו כל כך לאן להתפתח. 34 מיליון זה אחלה דיל לדעתי. תכתבו לי בתגובות מה אתם חושבים. כן טוב, לא טוב, החלטה שלכם. וחבר'ה, הליגה הגרמנית מתחילה לה, אבל את פתיחת הליגה הגרמנית אנחנו נראה בפרק הבא. אז חבר'ה, אם אתם רוצים לראות את הפרק הבא כמה שיותר מהר, את פרק מספר 3, אתם יודעים מה אתם צריכים לעשות. המטרה שלנו לכל פרק של הקריירה 7,000 לייקים. ברגע שאנחנו נגיע ל-7,000 לייקים, הפרק הבא יעלה. חבר'ה, אל תשכחו גם להירשם לערוץ כדי שאנחנו נגיע ל-80,000 כמה שיותר מהר. 80,000 רשומים, זה המטרה שלנו בחודש הקרוב. חבר'ה, מאוד מקווה שנהנתם מהסרטון. אל תשכחו ללכת לעקוב אחריי באינסטגרם ולהשאיר לי כאן תגובה מה אתם חושבים שאני צריך לעשות כדי לשפר את הקבוצה. כל מיני הצעות יתקבלו בברכה. מאוד מקווה שנהנתם מהסרטון. עד אז, אני הייתי אליאור בילוקס או בילוקס פלייז, ויאללה ביי.